ראשית אני רוצה להודות לך, פרופסור קרייס, ולצוות המסור של תל השומר על כך שאתם נותנים לי ולרעייתי את החיסון השלישי. זה למעלה מחודש, קרוב לחודש וחצי, שאני קורא להביא את החיסונים שאני הזמנתי כראש הממשלה, ושמדינת ישראל שילמה עבורם כבר אז להביא אותם ולתת זה לאזרחי ישראל. זו הדרך היחידה לעצור את התפשטות הווריאנט, וחבל, בזבזו חודש שלא לצורך, עם מחירים יקרים, אבל כמובן מוטב מאוחר מה שאף פעם. אני שמח שאנשי משרד הבריאות, הצוות של משרד הבריאות, חושב כמוני, ובאמת מתחילים את התהליך החשוב הזה, אז אני מציע לכם, לכולכם, לכו להתחסן. זה טוב. ופעם שלישית, גלידה. גלידה. לצערי, בגלל תפיסות כאלה, ירדנו בחוסר מס וקשר, ירדנו ממקום, מאחד המקומות הראשונים בעולם, במדד בלומברג לטיפול בקורונה, למקום 17. בשישה שבועות יורדים מקצה הפירמידה, מדרדרים למטה, ואם ימשיכו עם התפיסות האלה, אנחנו נמשיכו עם זה. אז אני מציע ללמוד מההצלחה האמיתית שלנו, מה שאנחנו עשינו, והחלטות ש... אני והממשלה בראשותי קיבלה החלטות נכונות ואמיצות וטובות שהוציאו את ישראל מהקורונה. תודה לכם. תודה רבה.